כדי למנוע שחיתויות, וגם מרוויחים מזה הרבה כסף. אוקיי? מצווה גדולה, אבל כמובן, כמו כל דבר, בתנאי שזה מותר על פי החוק, כמו שדיברנו על זה לפני שבוע, שעבודת תלמיד יש הגבלות בחוק. וגם עלולים לתפוס אותו ויעלה לו ביוקר. אבל זה לא הנימוק. אסור לעבור על החוק גם אם לא תופסים אותך. תופסים אותך זה יראת העונש. שזה גם עוזר. אבל זה לא עיקר. אסור לעבור על החוק מעיקר הדין. נפקא מינה, האם מותר לעבור על החוק אם אתה בטוח שלא יתפסו אותך? לא, אסור. כמו מצוות התורה, להבדיל. אין עונשים, אלא אם כן מזהירים. מה זה מזהירים? אומרים אסור. למה? כי אני יכול לטעון. אם לא היו אומרים לי שקבל עונש, לא הייתי עושה. אסור לומר? לא מספיק לומר, אסור לך לעשות את זה. צריך לומר בתורה, אתה תענש ככה. וגם ההפך. אם היה רק כתוב, אתה תקבל עונש, הייתי חושב, בסדר, אני מוכן לקבל עונש. אסור לך להתחתן עם האישה הזאת, כי היא ממזרת. אם תתחתן, תקבל מלכות. אני מוכן לקבל מלכות. כי אני רוצה אותה, אוהב אותה. לא, זה אסור. יש גם איסור ויש גם עונש. אותו דבר החוקים. אסור לעבור על החוק של מדינת ישראל, גם מדין מלך, גם מדין דינה למחרותה דינה, גם מדין תקנות טובי העיר, גם אם לא יתפסו. היה אדם עבד בבנק, הוא גנב מכל לקוח סנט אחד. עשה תוכנת מחשב, שכל פעולה בנקאית העבירה לו סנט. וכיוון שיש מיליונים מיליונים של פעולות, הרוויח מיליונים. מי בודק אם חסר לו סנט? ואם יראה שחסר לו סנט, אז זה יבזבז זמן ללכת לבנק? בסוף עלו עליו, כי עשו הגרלה על אנשים, בין אנשים, שאף פעם לא הייתה להם יתרת חוב. והוא נפל בהגרלה. בדקו את החשבון שלו, כל הפקדות סנט אחד, מאנשים שונים, אמרו, very strange, ושמו אותו בבית הסוהר. לכן, לא יום אדם לא יתפסו אותי, אבל גם אם הוא בטוח שלא יתפסו אותו, אסור לעבור על חוקי המדינה, אלא אם כן זה חוק נגד התורה. אם יהיה חוק שאתה חייב להשתחוות לצלם, נו בוודאי אסור לשמוע. לא על זה אנחנו מדברים, אין חוקים כאלה פה. ולכן, גם ביום בחירות, אסור, זה אותם הכללים של לעבוד, ביקשתי שיבדקו במשרד הדתות, צריך אישור כפול. משרד הדתות, ומישהו בתחיית צבא, גם היה צבא. מהצבא, עוד אין תשובה, במשרד הדתות, מותר לתלמיד נשוי מעל גיל 22, לעבוד לא בשעות הלימוד. שני תנאים, מעל גיל 22 ונשוי. יכול לעבוד בין הזמנים, או לא יודע מה, בלילות, או יום שישי, או משהו כזה. אבל מי שלא נשוי, אסור לו,
וגם שנשוי והוא צעיר, אסור לו. עכשיו כל זה אישור מצד משרד הדתות. מצד הצבא, אני עוד לא יודע. משרד הדתות, לדעת. מצד יראת העונש. בסוף הזמן, הוא עושה בדיקות פתע בכל מקום. כי הוא יודע שבסוף הזמן אנשים מתבטלים. הבוקר, משרד הדתות עשה בדיקות פתע בשלוש ישיבות ציוניות, וכולם חסרו תלמידים. זאת אומרת, לא אומרת השמות, לשון הרע, זאת אומרת שיצטרכו להחזיר מיליון, שני מיליון, שלושה מיליון שקל. ישיבת עטרת ירושלים. מותר שיחסרו 16 תלמידים מקסימום, אם יש להם סיבות אמיתיות. ונרשמים על הדף. על הדף נרשמו שלושה, חסרו 27. זאת אומרת, אם הייתה הבוקר בדיקה של משרד הדתות, היינו מפסידים מיליון או שני מיליון שקל, צריך לדעת את זה. מתוך 27 שחסרו, שלושה ישנו, טוב, שלושה נרשמו, שלושה ישנו, וכל השאר נעלמו לחלוטין. ולכן אמרנו כבר כמה פעמים. א', זה דחוק. מי שלא יכול לעמוד בזה, כי הוא חולה, כי הוא עייף וזה, אז או שלא ילמד בישיבה, או שילמד בישיבה אחרת, שזה מסתדר מסיבות שונות. אז יש הרבה ישיבות. כל הישיבות הן טובות. הישיבה הזאת היא הישיבה הכי טובה ברחוב הגיא, אבל אולי ברחובות אחרים יש גם ישיבות. לא בדקתי, אבל בגלל ענווה, נאמר. אז אפשר ללמוד בישיבה אחרת. אבל פה הוא חייב לשמור על החוק. ב' אם יתפסו אותו, זה הסוף שלו. ג' אדם צריך ללמוד בשקידה. שקידת התורה. הוא צריך להיות רציני ללמוד בשקידה. הוא לא חייב ללמוד 18 שעות ביממה, כמו בישיבת וולוז'ין. אבל הוא צריך ללמוד כל יום. 11 שעות, משהו כזה. בצורה רצינית. כמו שאמר לי, אחד. תלמיד חכם, צדיק. הוא אמר, הוא משפטן צדיק וזה, הוא אמר, הלוואי ולמדתי בישיבה כמו שאני לומד היום בחריצות באוניברסיטה. נו, ענב, צנוע, חילול השם, אתה לא תהיה כהנת כפונדקאית? אדם לומד באוניברסיטה, הוא לומד בסיני. אחרת לא יהיו לו תעודות, אחרת יזרוקו אותו, לא יודע מה יעשו לו. ובשביל התורה, ודאי צריך ללמוד עוד יותר בשקידה. אז לא צריך אדם להלחיץ את עצמו, אבל אם הוא לומד סדר בוקר, 4.5 שעות, סדר אחר הצהריים, 4.5 שעות, ובלילה עוד שעתיים, אז מה? זה לא הרבה, 11 שעות. גם 14 שעות זה לא הרבה. צריך ללמוד בשקידה. ג' ד' אמרנו, החוק, יתפסו, שקידת התורה. ד' הוא מתנהג לא כמו בן אדם. מי שנעדר, צריך לומר לרם שלו, אני נעדר. הוא לא יכול ככה להיעלם. כאילו הרם שלו זה סתם איזה פסל ברונזה. אתה צריך להיעלם, תגיד אני נעלם. אני לא יכול להיות הערב, אחותי מתרתנת. בסדר, אבל לא שהבת דודה שלו יש לה בת מצווה, אז הוא נעדר
יומיים, כי צריך, כמו חסידים ראשונים, 12 שעות קודם, 12 שעות בת מצווה, 12 שעות אחר כך. וזה מגזים הדבר הזה. אז צריך, אדם הוא צריך נימוס מינימלי. אם הוא נהדר, גם אם הוא נהדר בצדק, הוא הולך למילואים, הרב, אני הולך למילואים. הרב, אני חולה. הוא חולה, מותר להיות חולה. הרב צוקרמן צודק, תלמיד שחסר, הוא מבטל את השיעור. הוא אומר, או שאתה רציני, ברוך הבא. אם אתה לא רציני, אז מה אתה לומד תורה? קודם תלמד, ולהיות רציני. ודרך ארץ, כתבה לתורה. הסברה היא, שבמשך 18 שנה, אדם למד להיות רציני. אם לא, הוא יכול עכשיו ללמוד. אז מי שנעלם, לא אומר לרם שלו, הלכתי, נעלמתי, סליחה, אני צריך להיעלם, הופ, נעלם, לא יודעים איפה הוא, כן הוא, לא הוא. הוא לא מתנהג כמו בן אדם, הוא מתנהג כמו לא יודע מה, כאילו פה זה לונה פארק או משהו. לכן זה ארבע נימוקים שכל אחד מספיק, קל וחומר, כל הנימוקים ביחד. ידוע, משנה ברכות, תלמידי רבי שמעון בר יוחאי פטורים מתפילה. בירושלמי ומקריאת שמע, שזה מדאורייתא, כי הוא לומד תורה. אבל, אומרת המשנה, אנחנו לא. למה? ממילא אנחנו מתבטלים. ממילא אתה מתבטל. אז אתה יכול גם לקרוא קריאת שמע ותפילה. מקשה החפץ חיים בספר שמורת הלשון. מה זה נימוק במילא מתבטלים? אם לימוד תורה זה יותר חשוב מתפילה ומקריאת שמע, אז גם אם הוא מתבטל, זה חמור שהוא מתבטל, אבל זו סיבה שהתבטל עוד יותר, לפחות. תלמד תורה במקום קריאת שמע וזה. הוא אומר לא. זה לא אותו לימוד. יש לימוד של אדם שזה לימוד רציף, ויש לימוד של אדם שזה לימוד הפסקתי. לימוד רציף זה לא כמות, זה דרגה אחרת של לימוד. והלימוד הזה דוחה תפילה וקריאת שמע. אבל אדם מפסיק בלימוד, כן, לא, כן, לא, כן, לא, זה לימוד אחר. שלא דוחה קריאת שמע ותפילה. יש משל אצל בעלי המוסר. אדם, כמה זמן לוקח לבשל ביצה? 3 דקות. אני כבר מבשל 20 דקות וזה לא מתבשל. 20 דקות, כן. רצוף לא, עם הפסקות. אז זה לא יתבשל לעולם, אם זה עם הפסקות. אי אפשר לעשות הפסקות. חוץ מדברים, יוצא דופן. טוב, נו. בישיבה של המהרש"ל, של המהרש"א, או של המהרש"ל, שכחתי. תלמיד, נולדה לו בת, לא הודיעו לו באמצע הסדר. מה יש? הבת תקמול בינתיים? לא. אחרי הסדר, הנה מזל טוב, מזל טוב. חוץ מהבת הראשונה, או הבן הראשון, הודיעו באמצע הסדר. והמהרש"א עצמו נולדה לו בת באמצע הסדר. אז התלבטו אם להודיע לו או לא להודיע לו. באמצע הסדר, כן או לא. אבל הוא נולדה לו בת, אז מה אתה תעשה? אתה תניק את הבת? מה אתה רוצה? שב, תלמד, וכולו. פעם הייתי במילואים, לא היה לי מזל. נולדה לי בת במילואים, קיבלתי יום חופש. אבל מי שנולד לו בן, שבוע חופש, כי ברית מילה. אמרתי לקצין, מה זה? אני אומר ככה זה. איי, איי, איי. לא פניתי לפמיניסטים, אבל... טוב. 8 ימים מקבלים נולד בן במילואים. וגם היום הזה שקיבלתי,
הייתי צריך להשלים אחר כך. במקום היום, לפי התור שאני צריך לקבל, הקדימו לי את התור. טוב, לא חשוב. לכן, אבל זה העיקר. זה, אדם צריך להתרגל ללמוד בשקידה. קשה לו להתרכז, אז אמרנו, יחליף נושאים. לדוגמה, משנה, רמב״ם, מסילת ישרים, שולחן ערוך, תנ״ך, אבל לא, לא, לא יפסיק, כן, רוצה לשאול. אתה שואל האם אפשר ללכת ללמוד בישיבה אחרת. זה גם אסור על פי החוק. כתוב בדף שחותמים בפני עורך דין שהוא לומד דווקא בישיבה הזאת. אף על פי שמבחינה הלכתית, מה זה משנה איזה ישיבה הוא לומד? מלאך התורה, מה לי הכה, מה לי אתם. אבל מחתימים, למה? כי אנשים עושים קונסים. איפה הוא? הוא לומד תורה בישיבה אחרת. אז גמרנו. כל הישיבות תתרוקנה. אצל הרבנים החרדים יש להם עוד נימוק, שכחתי. נימוק חמישי. מי שנעדר, יש לו דין רוידף. כי בגללו, בגלל דברים כאלה, עלולים להכשיל את כל הישיבות החרדיות. כל הישיבות החרדיות הם כל הזמן על הכוונת. רוצים לצמצם וגיוס וזה וזה, צרות צרורות. ומי שעושה דברים כאלה, יש לו דין רודף. לא דין רודף שאפשר להרוג אותו, אבל הוא מזיק לכולם. מי שבישיבה חרדית, מי שבטלן כזה, זוחקים אותו מהישיבה. הוא עלול לסכן את הישיבה ולכל העולם החרדי. כן, מי רצה לשאול? מה אם לצאת לשיעורים בשביל הישיבה? עוד דבר. אם זה דבר יוצא דופן, חריג, שיעור אחד, בסדר. אבל, כי הרי ממילא מותר שתהיינה היעדרויות עד 13. אבל אם לא, אי אפשר לרוקן את הישיבה. אנחנו חותמים על זה. אחרת שוב, כל אחד, איפה הוא? הוא הלך לשיעור חוץ לישיבה. אז כל הישיבות תהיינה ריקות, וכולם יהיו בשיעור חוץ לישיבה. זה מה שחותמים אצל עורך דין. למה עורך דין? כי הם יודעים שאנשים שקרנים, ואומרים לא התכוונתי, כן התכוונתי, אז הגענו לחילול השם שצריך לחתום לפני עורך דין. כמובן, זה לא מגדיל לכבוד התורה, הדבר הזה באומה. טוב, הבנו את העיקרון. יש שקידה פנימית בספר אורות התורה. שקידה פנימית לתורה. איך לא ירצה אדם מישראל לא לדעת את כל תורת אומתו. צמאון אל התורה, רוצה לדעת את כל התורה כולה. זה השקידה הפנימית. יש שקידה חיצונית. הכוונה אדם אומר, חייבים לשקוד. כתוב בפוסקים שצריכים לשקוד. אז אני שוקד. צריך להיות רציני, אני שוקד. הוא מכריח את עצמו לשקוד. גם זה מדרגה, הכובש את יצרו. אבל יש גם שקידה פנימית. הוא אוהב את התורה. הוא רוצה לדעת יותר ויותר ויותר ויותר. יש לו צמאון אל התורה. הוא רוצה לדעת את הכל. איך אפשר לדעת את הכל? אז לפחות מה שהוא יכול, כמה שהוא יכול, הוא לומד, הוא מתעמק, זה עיקר. כדי שאדם יהיה לו שקידת התורה, הוא צריך ללמוד על ערך התורה. כמו ספר אורות התורה, או ספר נתיב התורה למהר"ל, או ספר מעלות התורה לאחי ההגר"א, ועוד הרבה ספרים. פעם זה היה טבעי. יהודי אהב ללמוד תורה. רגע פנוי הוא למד תורה. יהודי פשוט, לא הבין כלום. למד עין יעקב בבית הכנסת, בית המדרש. למד, היה טבעי. הטבע הישראלי התקלקל.
יום אחד הלכתי לבית כנסת בקריית צנץ, פלא מנחה. טוב, חיכיתי למנחה, בא צוציק אחד, בן 8, מוציא משניות ולומד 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 ומתלהב ולומד ולומד. בא צוציק רזרבי, בן 6, אח שלו, יושב עם הראש תחת השולחן, אומר שב, נותן לו שיעור, וקטן, מתלהב, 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 מתלהב. ולומד ולומד וכו'. והקשבתי מה שהם אומרים, משנה שבמקרה ידעתי, למדו נכון, לא סתם התלהבו וכו'. זה המצב הטבעי, הנורמלי, שאדם אוהב את התורה. פעם קראתי איזה סיפור שבא תלמיד חכם, ביקר אצל תלמיד חכם אחר, אמר לו חידושים כאלה, והקשיב, הקשיב, והוא ענה לו. הגיעו למתיקות התורה כזאת גדולה, שהיו על סף למות, מרוב מתיקות. בנס, באה הרבנית, אמרה לבוא לאכול. הצילה אותה ממוות. כי מרוב מתיקות התורה, קבלה סכרת. כן, זה מתיקות התורה. אז זה צריך להיות המציאות. מאהבתי תורתך, כל היום משיחתי, טוב לי תורת בירך, מאלפי זהב וכסף, מתוקים מדבש ומנופת סופים. הרבה פסוקים על מתיקות התורה, כל המזמור הזה מדבר על מתיקות התורה. אם אדם לא חש מתיקות, בספר אורות התורה, גם באורות התורה, גם באורות התשובה. מיעוט, נעימות, מתיקות, התורה, זה בגלל חיסרון בטבע הישראלי. כמו הרמב״ם יש לנו פרקים פרק ב', שמי שחולה תואם את המר מתוק ואת המתוק מר, וצריך לעשות תשובה מכוונת לחיסרון הזה. כלומר, להחזיר את הטבע הישראלי. אז הם מחזירים את הטבע לאט, בהדרגה. כלומר, קשה לו ללמוד. ילמד מה שליבו חפץ, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, בהדרגה, אבל לא הפוך. אם תזביני יום, אזובך יומיים. מי שמתבטל שעתיים, התורה נעלבת, מתבטלת ממנו 4 שעות. יומיים, 4 ימים, וכן הלאה. כן. למה לא נותנים יד קשה נגד הנעדרים? תראה. כי באופן כללי, זה ישיבה בנוי על אמון. הכל בנוי על אמון. יש ישיבות, זה לא בנוי על אמון. אוהבים את כולם, אבל יש משגיח. זה התפקיד שלו. הוא משגיח. ונוקד ביד קשה. ככה זה בהרבה ישיבות. ויש תלמידים שזה מביא להם ברכה. לא שהם לא ירא שמיים וצדיקים, אבל הם צריכים שיחזיקו אותם קשה. אבל הסולת הנקייה של הישיבות לא יצא מזה. התלמידים, התלמידי החכמים, הם לא צמחו בגלל משגיח. הם סמכו בגלל אהבת התורה. ולכן בשבת המרכז הרב אין משגיח, בשבת הר המור אין משגיח, ופה אין משגיח. כי זה בנוי על האמון ועל התשוקה הטבעית. אז יכול להיות מי שאין לו תשוקה טבעית, והוא לא רציני, הוא לא מצליח. ובמקום אחר היה מצליח. היו תלמידים פה בטלנים. עברו לישיבה אחרת שיש סדר ומשמעת, סמכו תלמידי חכמים, יש לה הפך, שהיו בישיבות סדר ומשמעת, לא אכלו, עברו לפה, נסו תלמידי חכמים. תלוי בבן אדם. פה זה בנוי בשביל מי שאפשר לתת בו אמון. אם אפשר לתת בו אמון, שהוא לא יעדר, בלי להודיע, בלי לבקש רשות, בלי לסדר, הוא לא יכול ללמוד בישיבה הזאת, כולם מכירים את הישיבה הזאת, שזה בנוי על אמון. ולא
לא עוקבים אחרי אף אחד וכן הלאה. אפשר לשנות את ההנהגה, אבל אז נפסיד את הסולת הנקייה של הישיבה. כי אני אמרתי ש-27 תלמידים חסרו, אבל לא יודע כמה, 100 לא חסרו. מה אתה רוצה להחתים אותם על פתק, על כרטיס? יעזבו את הישיבה, יעלבו. פעם הגיעו 3 תלמידים מישיבה. אמרתי, למה אתם באים משם? כי התנדנד יד הכיסא, יודעים, התנדנדים. אמר לי, המשגיח, זה לא ישיבש. קמתי ועזבתי את הישיבה. הוא צודק, המשגיח, אפשר ליפול אחורה ולשבור את הגב. אבל הוא לא רוצה שיגידו לו מה לעשות. או ישיבה תיכונית, בודקים אם יש לו תלית קטן. מה שלומך? מה שלומך? לראות אם יש לו תלית קטן. פה בדקו, פה מישהו יש לו תלית קטן? לא. פה ככה זה בנוי. אני חושב כל הישיבות הגבוהות הציוניות ככה הן בנויות. ישיבות הסדר יש בנוי ככה, יש בנוי ככה. ככה זה בנוי. מתוך כך צומחים הרבה תלמידי חכמים. אז בגלל אלה שאי אפשר לתת בהם אמון, וכל האחרים יפסידו, מה פשעם ומה חטאתם? אז הנה, אני עכשיו אני אומר. גם באופן אישי, מי ש... אני לא יודע. זה, ככה זה בנוי בישיבות הגבוהות, ככה זה בנוי בישיבות מרכז הרב. בונים על זה שאדם הוא רציני, והוא אדם אמין. אחרת איך הוא יצמח? איך הוא יהיה תלמיד חכם? איך אפשר יהיה לסמוך עליו? תודה רבה. מה הוא יעשה אחר כך? מה הוא יעשה כשיהיה רב, וכשיהיה רם, וכשיהיה מורה? מה? אז לוקחים סיכון לתת אמון, בתקווה. הנה עוד מעט, עוד מעט. אגב, גם במכינה נותנים אמון בתלמידים. באים תלמידים, הרבה מהם מרוסקים לחתיכות. ובסוף יוצאים אנשים טובים, וחלק מהם יוצאים קצינים טובים וכו'. בגלל אמון. ככה זה בנוי פה. מי שהוא לא בנוי באמון, אלא רק שמושכים לו את האוזן, אז הוא צריך לחפש ישיבה אחרת. סיפרתי, פעם משך אותי באוזן, השמש הזקן של ישיבת מרכז הרב, שמש של הרב קוק ז"ל, אמר לי, ואינה, לא עשיתי שום דבר, ואינה. אתה רואה את הכיסא הזה? פה ישב הנזיר. 8 שנים רצוף ולמד תורה. 8 שנים. בלילה שם קרית, ישן, בבוקר התעורר, נטל ידיים, למד, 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 למד. ארוחת צהריים, רץ לברז, נטל ידיים, ישב, למד, הוציא אוכל מסקית, אכל. שעה לפני שבת, רץ הביתה אל אשתו, שעה אחרי מוצאי שבת, רץ חזרה עם שקית אוכל לכל השבוע. אמר, אתה רואה? ילדון, ואנחנו נותנים כשנו, נכון? הוא צודק, יינגלה, יינגלה. וידי, זה ילדון, יינגלה. בסדר. הוא צודק. צריך ללמוד בשקידה. ומי שלומד בשקידה, התורה מאירה לו פנים. אז הוא אוהב ללמוד תורה. אז הוא לומד יותר בשקידה, עוד יותר לומד תורה. אז כמובן, מי שנשוי צריך להיות עם אשתו וכולו וכולו. נכון, הוא לא יכול להיות כל הזמן ללמוד, להיות עם אשתו, מצווה, להיות עם אשתו. זה לא כמו פעם, אדם היה נהדר מן הישיבה, מן הבית, 6 שנים. בטלנים, בגמרא, 3 שנים. אחרי 3 שנים חזר. אמר לו אבי, מה יש? מה יש? בטלן. הוא רק בא לומר שלום לאשתו. ננזף. 6 שנים. זה היה הקבוע. בטלנים 3, רגיל 6, למדנים 12.
רבי עקיבא 24. אז מי שמבני עקיבא 24. עזרא אריאל 12. אפשר להקל. סיפרתי על אחד, אמרה לו אשתו, תלמד, מוישה, תלמד. אני מטפלת בכל. הוא קם ב-4 בבוקר, הולך לישיבה, חוזר ב-12 בלילה. יום אחד, טוק טוק, בחלון של הישיבה. מוישה, כן. הבת שלנו בת 19. איך הזמן עובר מהר? היא מתחתנת היום. הוא, מזל טוב. החתונה עוד רבע שעה. בוא. או, כן, אני בא. הבאתי לך מעיל חדש לחתונה. לובש את המעיל החדש, נתקעת לו הרע יד בשרוול. צר גידול בנים. היום זה לא ככה. צריך להשקיע יותר בילדים וכו'. בסדר. אבל גם ככה. צריך להתרגל אידיאל גדול של שקידת התורה. מה אהבתי תורתך כל היום היא שיחתי. טוב, הנה, יש לו שאלה. השקדן. על מי זה הספר השקדן? הרב אלישיב, שלמד פה. נכון? הוא למד פה. הבנתם את הרמז. מי שיש שקדן ולומד פה, הוא יהיה כמו הרב אלישיב. כן. אם אדם כל דבר צריך להגיד לרב שלו, זה לא כמו שיש משגיח, למה פשוט לא לסמוך על התלמידים, שמה שחשוב הולכים... אבל זה מצד הנימוס. זה מצד הנימוס. זאת אומרת, במיוחד אם זה חריג. לא, הרב, כן, אני הולך רגע לשירותים. בסדר, בסדר, בסדר. אז אם זה דבר חריג, מצד הנימוס, מצד האמון, פתאום הרב לא יודע איפה הוא נמצא. לפעמים היו תלמידים נעלמו, לא יודע איפה הם. הזעקנו את המשטרה, משמר הגבול, הכל לחפש אותם. לא. הוא הלך איך קוראים לזה? אצל הבנות, אצל הספרדים, בת נולדת. איך קוראים לזה? לזבד הבת של הבת דודה של השכנה של עוזרת הבית השלישית. נוקר טובה, אתה והזעקנו את כל משמר הגבול, לא ידענו איפה הוא נעלם. אז מצד הנימוס, אפשר לומר, אני לא פה. יש לפעמים תלמיד אומר לי, סליחה, אני צריך לתת 5 דקות לפני סוף השיעור. אז זה נימוס. לפעמים הוא אומר, אני לא יכול לבוא. אז זה נימוס. זה מינימלי. זה לא עניין. נותנים בך אמון, אז אתה צריך גם אמון חוזר. לומר למה אתה נעלם, למה אתה לא נמצא. אם זה דבר חריג, אבל אם זה לא דבר חריג, עשו חשבון, דברים חריגים, 16. מה זה חריג? הוא חולה, הוא במילואים, הוא בחתונה של אחותו, הוא בחתונה של עצמו. זה חריג. אבל איך? הוא עייף. מה זה הוא עייף? כולנו עייפים. אם לא, איך אתה אומר בבוקר, נותן עייף כוח, ברכה לבטלה. מכאן הוכחה שצריך להיות עייף. לא, יעף. עייף, עשיו, יעף, עייף זה מי שעייף לא לעשות כלום, יעף זה מי שיעף מעמל. טוב, אבל בסוף לא תהיה ברירה. אי אפשר לסכן את הישיבה בגלל תלמידים שנעדרים. תלמידים שיעדרו, לא תהיה ברירה אלא להוציא מהישיבה עם כל הכאב. אבל בשביל אוהבים אותם, יוכלו לבוא בתור סטודנט חופשי. זה לא בעיה. אבל לא יכול להיות רשום ברשימות. אחרת, אם הייתה הבוקר ישיבה של משרד, ביקור של משרד התאות, זה קטסטרופה. אז הם לא יהיו, אבל 3 ישיבות הם היו. אז אבל זה יראת העונש. בשביל זה האדם הוא לומד, בגלל ביקור את משרד התאות, מה? מה זה חילול השם הדבר הזה, שבגלל זה הוא לומד. לכן, כיוון שזה סוף הזמן, המכונה אצל הספורטאים, הספרינט הסופי, צריך להיות בשקידה עד הספרינט הסופי, עד ערב
ערב ניסן, חודש אדר, מרבים בשמחה, ואין שמחה אל התורה, ממילא פורים גם מתבטלים. שני ימי פורים, לא. פורים דה פרזים, ואין סיבה לא ללמוד. למה לא ללמוד פורים דה פרזים? לא אומרים תחנון, אז זה חוסר זמן ללמוד עוד יותר. פורים דה פרזים, כן. מה? מי שמתכונן ללמוד, שלא ייסע. עדיף שישב וילמד. מי שממילא יתבטל, אז ילך ושמח איזה מצווה. אבל מי ששואל ללמוד או ללכת, שישב וילמד. זה יותר חשוב מאשר ללכת. מה, לשיעור הרב גרינוולד? אין פה שיעור מספיק שיעורים של הרב גרינוולד? לא. אז יתן פה עוד שיעור. או לבקר את הרבנית לוי, בסדר, יהיו מספיק. היא לא סופרת אחד אחד. ודאי יותר חשוב לשבת וללמוד תורה, מאשר ללכת. זה משמח אותה שבאים. אבל אם יגידו לה, ביטלנו, כי כולם רוצים ללמוד ולשבת ללמוד תורה, היא תשמח עוד יותר. בוודאי. כי הרב נחמיה לוי, הוא היה שקדן. כידוע. הוא לא היה בטלן. אז מה זה? לכבודו נהיה בטלנים? מה זה? איזה כבוד אתה נותן לו בזה. טוב, עד כאן שקידת התורה.